שהשם ברוך הוא זימן ליונה הנביא את הלוויתן, אז זה מראה לכל הנבראים שהשם ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית ומדוקדקת על כל שערה ועל כל עלה שנידף ברוח. אם היינו יודעים שאור התורה נמצא בכל דבר בעולם, אז בוודאי שהיה מתקרב הקץ והשם ברוך הוא היה מושיע לישראל. ההתבוננות שחושבים שהתורה היא רק התורה ולא מבינים שהשם ברוך הוא נמצא גם מחוץ לבית מדרש ובתוך הבית מדרש ובכל העולם כולו ובתוך הלוויתן ובמאי הדגה, שהשם ברוך הוא נמצא בכל מקום ובכל מה שמזמן השם ברוך הוא זה הכל קודשא בריך הוא בעצמו. הידיעה הזאת הייתה מביאה לידי שהעולם היו שובתים ממלאכה ומפסיקים את הרע לעשות. הידיעה על גדולת האל ברוך הוא, הידיעה שיש לנו אלוה גדול ונורא מאוד מאוד, שחייבים להמליך אותו, חייבים לבכות על המלכות שלו, שכל יהודי יעשה תיקון חצות, שמגיע חצות הלילה, שיעשה תיקון חצות, תבקשו את הבית של השם, תבקשו את המלכות שלו. כל מי שרוצה בית ואין לו בית, אין סגולה טובה יותר מזו מלעשות תיקון חצות. זה מידה כנגד מידה. השם ברוך הוא אומר, את הבית שלי אתה מבקש, אני אתן לך בית. כל מי שצריך רפואה וחייב רפואה, יגיד על שיר השירים בעלות השחר. עלות השחר, כל הרפואות יורדות לעולם, אוספים אותם עם שיר השירים. כל מי שצריך זיווג ורוצה לישא אישה, בן איש, בן אישה, יתפלל תפילת עמידה בכוונה, יאמר שמע ישראל עד אמת בכוונה, יקרא קריאת שמע שעל המיטה, ויהרוג 1,125 מזיקים ביום, 410,625 מזיקים בשנה, שהורג אותם, מהביטול של הקליפות שמתבטלים. לבטל את הרשע, להמליך את השם, כל המצוות האלו שאנחנו מבקשים מהשם, מי שרוצה בנים, שיתבקש ותתפלל חנה ולהרגיע את האישה שאין בנים, שאישה בעלה ובצער מזה היא יכולה לעכב, לא להצטער ולא לפחד. היא צריך לסמוך על השם, ואיננו ראו ולא זר ניסים ונפלאות שהשם ברוך הוא שידד הטבע. ומה שהטבע אומר, יהיה שלוע בשמיים, שהוא מושיע לישראל, שמתפללים הוא עונה, שמבקשים הוא מושיע. אבל זה תלוי בתפילה של האדם, באמונה שלו, בבקשה שלו.